שבת שלום אדון אזמרלדה, גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא עולה. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש מגולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלא פגז מפרפר ברש. ואיפה הוא היום הבא? אתה תהיה שחקן כדורסל, תהיה על המפה, מבטיח, תקיף את המדבר, יופי. אתה תהיה פרקוביץ', כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד, היה בקושי מטר שמונים.